שלי, כשהייתי ילד, תמיד אמרה לי, אתה אף פעם לא תופיע בצוותא. זה היה אמור לגבי דרגות נלוזה, נימוסים גרועים ליד השולחן, בגיל יותר מאוחר גם אוננות בפרסיה. הנה חמש עובדות על מנחם זילברמן. להיות קומיקאי זה עבודה מאוד קשה, תדעו לכם. מנחם זילברמן, קבלו אותו. מנחם זילברמן. תשאל אותי מעמוד 20 למטה, מה היה הנשיא הראשון של מדינת ישראל, חיים ויצמן. האיש שמדבר הכי הרבה בעולם, מנחם זילברמן. מנחם זילברמן. שלום מנחם. שלום מנחם. סובל שלווה, אני חולם על יריות, על נהגי המוניות, על הפורצים והפרוצות, על מינדי אחרי חצות. אני חולם על כפתורים, על מרוצים ושיקורים. You ain't seen nothing yet. קבלו את מנחם זילברמן. אני צריך ללמוד, לא מכל מתארה, אני צריך לעשות בדיחה. ענק הבדרנים של כל הזמנים, באמת, המגדל בבל של ההומור, האוקיינוס ההודי של הקומיות, הפצצת נאמן שלה, של הבדיחות, גבירותיי רבותיי, האחד והיחיד, לא אחר מאשר מנחם זילברמן! בן אדם, חכה ג'ק. אתם חוגגים או זה הבל? יש לי עוד צלעות, יש עוד בנות? זילברמן! מנחם זילברמן, סטנדאפ קומדי! לא עוד סקס עם כבשים בחדר 207. באיזה שעה מחר תגיד לי מי שמן? קודם כל, מי לא שמן? תודה רבה למנחם זילברמן. לא מפריע לך שאני מדבר על הדברים האלה, אני מקווה. אה? אנחנו אנשים עם משקפיים, כל אחד יודע שזה לוקח לנו יותר זמן מאחרים. אתם יודעים למה זה? זה הולך ככה. שעות, זה לא נגמר העניין הזה.